שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות שבת קודש. פעמים האדם רוצה לשים באוזניו אטמי אוזניים. באטמי אוזניים יש כמה סוגים. יש את הסוג של הספוג, צהוב או לבן, מכניס את זה לאוזן, הוא מועך את זה, ואז שזה מקבל אוויר והוא נמתח, אז הוא בעצם סוגר לו את כל האוזן. זה סוג אחד. יש סוג שעשוי מסיליקון עדין, ואז אדם צריך לבוא ולכוון אותו לפי צורת החור של האוזן שלו. האם מותר בשבת או אסור? הסיליקון הלכה למעשה אסור בשבת. מדוע? כי אתה צריך לכוון אותו לעשות צורה של האוזן שלך. זה נקרא עשיית כלי שראוי לשימוש בשבת. אסור לאדם לעשות את זה. זה ממש יוצר כלי בשבת. כי אי אפשר להשתמש עם זה בלי זה, ועכשיו אתה עושה את הצורה. אבל ספוג, ספוג זה לא צורה. אתה דוחס אותו לבפנים, והוא ממלא את מה שממלא, את החלל איך שהוא. לא נהיה פה צורה, אין שום צורה בספוג. הוא סך הכל מתמלא, ואז הוא בעצם סוגר לך את האוזן כמה שאפשר. הסיליקון הוא הרבה יותר אוטם. לכן הלכה למעשה, סיליקון אסור בשבת. סליחה, רק אם הוא הכין אותו לפני שבת הצורה, אבל מצמר, אם זה מספוג או צמר גפן, אין בזה בעיה בשבת.